היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אראה לכם את שגרת הטיפוח שלי. זה יהיה החלק הראשון, ובקרוב אני אעלה את החלק השני. אז בואו נתחיל. היום אני אראה לכם סדרת טיפוח שאני אישית מאוד מאוד אוהבת. אני משתמשת בה כבר במשך שנה וחצי, וזה כמעט עומד להיגמר לי. אני קיבלתי את זה כמתנת יום הולדת מה-BFF שלי. זה כעיקרון הג'נסיס יאנג של דוקטור פישר, סדרה חדשנית לטיפול באור מעורב שמן בשלושה שלבים. אז השלב הראשון זה ניקוי יסודי ועדין של האור. כמו שאמרתי, זה מיועד בגלל שזה ג'נסיס יאנג, אז בני נוער יכולים להשתמש בזה ואנשים צעירים, כי זה לאור צעיר. לכל שלב יש שני מוצרים. לא חייבים להשתמש בכל המוצרים, אפשר לקחת מכל שלב מוצר אחד. אז יש פה את הג'ל מקציף לניקוי יסודי ועדין, טיפול בנקודות שחורות ומניעת פגמי אור, זה נטול שומן, כמובן שזה מתנגד לשמנוניות, כי האור שלכם הוא שמנוני, שומני כאילו. וכן, אז אני יכולה להגיד לכם שזה מאוד עדין, ואני בדרך כלל משתמשת בזה בבוקר, כשאני קמה זה מנקה את כל השומן שיש לי באזור התי, וגם זה מנקה ומוריד את כל הלכלוכי בוקר. מסייע בהסרת תאי עור מתים, שאריות איפור, שומן ולכלוך, כמו שאמרתי. מסייע בפתיחת נקבוביות חסומות ובמניעת הופעת נקודות שחורות ופגמי עור. נוסחה נטולת שמנים המותירה את האור נקי, רך, חלק וללא ברק שומני. אז כמו שאתם רואים, זה עוד שנייה נגמר לי, אני ממש אהבתי את זה. ואני ארצה לנסות מוצרים אחרים, אז אני לא אקנה את הסדרה הזאת שוב, אבל אני לגמרי ממליצה לכם, אם אתם צעירים ואתם רוצים לנסות סדרה שיכולה לעזור לאור שלכם. כמובן שזה מטפל לי באקנה מצוין. פעם היה לי המון המון פצעים וחצ'קונים, ועכשיו בזכות הסדרה הזאת אני יכולה להגיד שהרוב של זה, הרוב הגדול, נעלם. טוב, אז מוצר שני שגם שייך לניקוי יסודי ועדין של האור, זה ג'ל גרגירים לניקוי עמוק. זה exfoliating scrub. סנסיטיב לאור רגיש, זה מאוד טוב שזה לאור רגיש, כי אור צעיר הוא גם אור רגיש בדרך כלל. אז ג'ל גרירים המכיל גרגירים עדינים, הם באמת עדינים, הייתי רוצה אם הם יהיו פחות עדינים וקצת יותר חזקים, או שיוסיפו יותר גרגירים, כי אני חושבת שיש קצת, כאילו יש המון גרגירים, אבל לא מספיק לדעתי. עדינים לניקוי יסודי ויעיל של האור, מסייע בפתיחת נקבוביות חסומות, הסרת נקודות שחורות ובמניעת פגמי אור והופעת נקודות שחורות, מסייע בהסרת זה כבר ממשיך כמו הג'ל הקודם שהראיתי לכם, וזה גם נותן לזה בנוסף לזה זוהר טבעי, וזה ללא ברק שומני, שזה לגמרי אני בעד. אז כן, ועכשיו נגיע לכיווץ הנקבוביות וטיפול בנקודות שחורות, שזה השלב השני. אז הנה יש לנו פה את המסיכת חמר לספיחת שומנים, טיפול בנקודות שחורות ומניעת פגמי אור, אויל פרי, הכל כאן אויל פרי, ואני מאוד מאוד אוהבת את זה, אני משתמשת בזה פעם בשבוע, וזה ממש ממש טוב. זה עושה לי אחרי זה את הפנים ממש חלקות ונעימות, וגם יש לזה ריח ממש נעים כזה. עוד משהו לגבי המוצר הזה של הג'ל גרגירים לניקוי עמוק, זה שאני משתמשת בזה בקיץ, כי בקיץ האור שלי הרבה יותר שומני. בזה אני השתמשתי בחורף ובסתיו, וזה כבר לא כל כך עוזר בקיץ, אז עכשיו אני משתמשת כל הזמן בפילינג, כי זה הרבה יותר עוזר לי להוריד את הלכלוך והשומן. אז כן, המסכת שומן אני אישית ממליצה, יש לי שני בקבוקים של זה, וגמרתי כמעט את שניהם. עוד מוצר ששייך לשלב השני,
זה המי פנים למראה מת, טיפול בנקודות שחורות ומניעת פגמי אור, חזרתי על זה מהפעם. פעם אהבתי מי פנים, עכשיו אני פחות אוהבת, כמו שאתם רואים אני כן השתמשתי בזה, אבל הפסקתי להשתמש בזה כי אני משתמשת בזה בעיקר בחורף, כשאין לי כל כך כוח להשתמש במסכה, או שאין לי כוח לשטוף את הפנים עם סבון, שזה לא טוב. וזה באמת עושה מראה מת, שזה נחמד. מי פנים מרעננים להשלמת פעולת הניקוי, זה באמת מרענן. מסירים ביעילות עודפי שומן, מסייעים בכיווץ הנקבוביות ובהרגעת האור. יש לי הרבה מי פנים ומוצרים של מי פנים ואני כבר לא כל כך משתמשת בהם, אז אם אתם צריכים לבחור בשלב השני לקנות משהו, אני אישית ממליצה על המסכה. טוב, אז עכשיו הגענו לשלב השלישי והאחרון, שזה לחות הגנה מהשמש וייבוש פיצעונים תוך 4 שעות. שאני עכשיו אספר לכם, זה לא תוך 4 שעות, זה תוך ימים ושבועות. אז כן, יש פה את הקרם ג'ל לחות והגנה, שהוא נגמר לי, אבל יש לי דוגמיות של זה, כאילו המון דוגמיות של זה, שאני אוהבת להשתמש בזה. היתרון בזה, שזה SPF 30, שזה מצוין, זה הגנה מצוינת מפני השמש, אז לפני שאתם יוצאים כדאי לשים את זה. אני בדרך כלל שמה את זה לפני ספורט, אם אני יודעת שאני אהיה בחוץ, דברים כאלה. אז כן, קרם ג'ל לחות ללא שמנים, המכיל הגנה גבוהה ורחבה מקרינת השמש, התורם למראה אור בריא ונטול ברק שומני. אז בסך הכל אני אוהבת את זה, יש לי עוד קרמים לפנים שאני משתמשת בהם, וזה בין, נראה לי זה הכי אהוב עליי, אז כן. והמוצר האחרון, שגם הוא שייך לשלב השלישי, זה הג'ל לטיפול נקודתי ומהיר בפגמי האור, ויעילות מוכחת תוך 4 שעות. אז כן, תוך 4 שעות זה לא, אבל זה כן עושה פעולה טובה תוך אולי 4 ימים. אז ג'ל שקוף המסייע בייבוש פגמי אור, ואז למרוח ישירות על האזורים הפגומים, מתאים לשימוש מתחת ומעל איפור לפי הצורך. אז כן, זה מאוד נחמד לשים את זה מעל חצ'קון או משהו כזה. וסך הכל אני אוהבת את הסדרה הזאת. כמו שאמרתי לכם, אני אנסה מוצרים של סדרות אחרות. לא, אף אחד, זה לא ספונסר או משהו כזה, זה הכל הדעות שלי, אני, זה ביקורות הכל שלי. אז כן, לגבי מחירים, אתם יכולים לבדוק את זה באינטרנט, כי אני לא יודעת מה המחירים. אני יודעת שזה, דוקטור פישר זה לא כזה יקר, או רק השלב השלישי הם ממליצים לכם את שני המוצרים. אז כן, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ותירשמו לערוץ, ביי!